יום ירושלים הפך לא לחינם יום מאוד מיוחד במסגרת הישיבתית במרכז הרב, ולא לחינם הציבור הכללי, בלי יום העצמאות במרכז זה משהו מאוד עמוק ויפה, אבל כל העולם מגיע ביום ירושלים. ולמה? כי יום ירושלים מסמל, חוץ מזה שזה בירושלים, את המרכזיות ואת השילוב הגדול שבין קדושה ועשייה בשטח, ובין תורה ומדינה. כי ביום ירושלים שעכשיו היובל, זה בעצם חל השינוי הגדול, שפתאום הייתה תחושה אדירה שאנחנו חוזרים, אפילו שכל הקטע ששוחרר הוא לא כזה גדול, אבל הסמליות של החזרה לירושלים הייתה כל כך חזקה, ושל הנה אנחנו כרגע אפשר כבר לבנות את בית המקדש. כמובן שאסור לעלות להר הבית, שלא לא, לא יחשבו שאני חושב אחרת מראש הישיבה, אבל באופן כללי התחושה הזאת היא כל כך חזקה, וזה שידר לציבור שהמרכז של ירושלים זה בעצם כאן, כי זה שילוב הגדול הזה של תורה ושל מדינה ושל ניצחון, כאילו תוצאה של הגאולה. זאת אומרת, המלחמת ששת הימים זה היה אחד ההתקדמויות הכי גדולות, והיום יש רבנים שלא כל כך מפרסמים את זה, אבל תקרא מה שכתבו גדולי התורה בציבור החרדי אחרי מלחמת ששת הימים, בדברים מדהימים על וזה ששחררנו את ירושלים, וכל התפיסה הזאת הייתה. עד היום אני זוכר שהרצוג, שהיה נשיא, סיפר לי שהוא הגיע לכותל מיד אחרי השחרור, אז הוא אמר, איפה ייכנסו כל המיליונים? ועל המקום הוא אמר, לנקות פה את השטח. היום מישהו היה מרשה לעצמו, כי הוא הרגיש, הרגישו, חיים הרצוג. כן, חיים הרצוג. אמר, הוא הרגיש, היה לי קשר איתו בגלל שעבדתי על החלזונות של אבא שלו, אז הוא ככה מאוד היה לו קשר איתי, והוא ככה, הוא כבר היה קצת יותר שמאלה במשך השנים, אבל הוא הרגיש שזה היה התחושה הזאת. אז יום ירושלים ומרכז אתה רואה בשטח, הציבור, זה אי אפשר שלא, והשילוב הזה והבאת האנשים לכאן, וכל אחד מרגיש שהוא חייב לבוא ולהביע את הקשר ואת הדבר המיוחד, ולכן יום ירושלים ומרכז הרב זה סמל של התחדשות הגאולה בדור הזה. ומה שחשוב, שזה הכל מתוך תורה, שזה נקודה מאוד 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 משמעותית, ולכן כל פוליטיקאי וכל הזה מסתכל בדיוק אם הוא קיבל הזמנה ומה היה כתוב בה, ואם הוא יוכל לדבר או לא יוכל לדבר, וכמה זמן ייתנו לו, ואם ירמזו לו באמצע. ככה זה לא לחינם הפך להיות יום כזה סמלי, יום כזה מיוחד, של איחוד הכוחות גם. מגיעים לפה אנשים שלא לא כל כך, אבל אפילו ראש הממשלה, הוא אמר, אני רוצה לשמוע לבנימין אמר, שכולם שרים לו, בני התורה שרים לו. אנשים, אין אמת תורנית פנימית של גאולה, זה דבר שאנשים מרגישים אותו. אי אפשר לבנות אותו באמצעי מדיה וכדומה. זה משהו פנימי שכל האנשים מרגישים את הקשר, והחיבור הזה שהם יוצאים מהישיבה ומגיעים לאזור הכותל, זה מראה את הקשר הגדול. ואז נוצר חזן עם ריקוד הדגלים, בגלל המעבר המיוחד הזה של המקום שממנו יוצאת התורה.